אז הסיפור הולך ככה. פעם הגיע יהודי לצדיק ואמר לצדיק, יש לי מחשבות רעות. ענה לו הצדיק, מחשבה טובה, מחשבה טובה ודיבור של אמת, דיבור של אמת, דיבור של אמת, דיבור של אמת. מחשבות טובות, כולם אני חייב את זה עוד פעם, בוא נתחבר לעצמנו, נעשה את זה בלי מוזיקה. עם מחשבות טובות. דיבורים טובים. One, two, three, מחשבות טובות, מייים, מייים, אוי, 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 דיבורים טובים, מייים, מייים, אוי, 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 מחשבות טובות, מייים, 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 דיבורים טובים, מייים, מייים, אוי, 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 מחשבות טובות. דיבורים טובים. מחשבות טובות. מייים, מייים, מייים. דיבורים טובים. מייים, מייים. חבר'ה, אני חייב לעצור באמצע. יש פה חבר מאוד טוב, בן אדם קדוש, הראל טל. אני חייב אותו כאן איתי בשיר הזה. איפה הראל שלנו? תקבלו אותו. בינתיים, בוא נעשה את זה בשקט. היי, חג שמח. דיבורים טובים, יותר חזק, יותר חזק. אוי, מחשבות טובות, כולם. דיבורים קדושים, יא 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 מא יא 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 יא. מחשבות טובות,
רזיאל. אמא יאיה אוי אדי לומו אוי יבנה בייסוי יבנה בייסוי בייסוי בקוי אוי אדי לומו אוי יבנה בייסוי יבנה בייסוי בייסוי בקוי בימיירו בימיירו בימיינו בקוי בקרוב בימיירו בימיירו ויומיינו בקוי אוי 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 אדי לומו בקרוב, התירום, יפנה ביתו, יפנה ביתו, ביתו בקרוב.